נדבר על שיקולים תכנוניים. אלו משתנים יופיעו כמשתני מחלקה ואלו כמשתנים מקומיים. אם נסתכל על הקוד, ניקח כדוגמה נגיד את הקוד של המתודה קונקט, אני רואה שבריק מופיע פה רק במתודה הזאת. לעומת זה, המנוע השמאלי, self-left, self-right, חיישן המגע, חיישן האור, מופיעים לי בשאר המתודות. לכן אני משתמש בהם, בחיישנים ובמנועים, בתור משתנה מחלקה, קידומת self, ובמשתנה בריק, שרק מופיע במתודה הזאת, בתור משתנה לוקלי. אילו פרמטרים תקבל כל מתודה? אני מעביר פרמטרים בתור ערכים של משתנים שיכולים להשתנות בין ריצה לריצה. למשל, אם ניקח פה את הפרמטר name, שזה השם של הרובו לגו, אז לא תמיד אני אריץ את זה עם שרה 3. אז לכן אני משאיר את זה בתור פרמטר. נכון שגם פה לא תמיד המנוע השמאלי יהיה מחובר לפורט A והמנוע הימני לפורט B, אבל אנחנו משתדלים לעשות את הקונפיגורציה של הרובו לגו סטנדרטית. אז לכן אנחנו לא תמיד מצליחים, אז לכן את זה אני משאיר פה בתור משתנים לוקליים בניגוד לפרמטרים. באילו מתודות של חבילות NXT Python כדאי לי להשתמש? אז כדאי להשתמש בכל המתודות שנתתי בתדריך. שימו לב שיש פה המתודה run היא מוכוונת זמן. זאת אומרת, בשביל להריץ את הרובו לגו שיעבור מרחק מסוים, אני נותן לו זמן. המרחק נקבע על פי הזמן. לעומת זאת, המתודה turn היא נקבעת לפי הסיבוב של האנקודרים. כאשר להלכה יש בסיבוב שלם 360 מעלות, בפועל זה לא עובד. אבל כדאי, תכלס, אם נסכם, כדאי להשתמש במתודות שמחולקות לכם בתדריך. שאלה הכי חשובה, אילו מתודות יופיעו במחלקה? אז אילו מתודות מופיעות במחלקה? נניח ואני משתמש בגישה הנאיבית, שאני צריך ליצור, להזכירכם, ריבוע, שהרובוט ייסע בצורת ריבוע, וייסע בצורת ספירלה. אם אני מסתכל איך ספירלה נראית, זה, הספירלה הנראית היא גם כן בעצם ספירלה ריבועית. אז יש בעצם כנראה אלמנטים דומים של קוד שנמצאים הן בריבוע והן בספירלה. אז אם אני לוקח את הגישה הנאיבית, שאני כותב פה את המתודה ריבוע כשלעצמו, אוקיי, אני כותב את ריבוע, אז סביר להניח שחלק מהדברים יחזרו גם בספירלה. תכנון טוב של מחלקה הוא תכנון שבו הרכיבים מופיעים רק, כל המתודות משתמשים בהם רק פעם אחת. זאת אומרת, אני לא צריך לקודד את אותו דבר פעמיים, גם בריבוע וגם בספירלה. לכן אתם צריכים לקחת את המתודה הזאת של הריבוע ולפרק אותה בצורה כזאת שתשתמשו באותן פיסות קוד גם בריבוע וגם בספירלה. דבר נוסף בשיקולי התכנון זה הנושא של איך אנחנו כותבים לולאות מקוננות או nested loops. יש לכם משימה שנקראת crossroad, זאת אומרת לספור מספר של פסים שחורים בתוך מעבר חצייה. זה הקוד שאני כתבתי בהתחלה. הקוד הזה בפייתון הוא לא עבד טוב. הוא לא עובד טוב מכל מיני סיבות, אז כדי למנוע מצב שהקוד לא יעבוד כמו שצריך ברגע שיש לי התניות מאוד מסובכות ברובוטיקה, אני כדאי לי להשתמש במה שנקרא מכונת מצבים. אז אני מציע לכם, מכונת מצבים אתם למדתם כנראה בקורס אחר, אני מציע לכם להשתמש במכונת מצבים ולבצע את הקוד של בדיקת ערך הסף ומעבר החצייה.
תנסו להריץ את הקוד הזה, אם אתם לא מצליחים, תנסו להריץ את הקוד הזה, יכול להיות שלכם זה ירוץ טוב, אם כן, סבבה, אם לא, אז תנסו לעבוד עם מכונת מצבים. בהצלחה!